למעלה ברקיע, מחזה שמימי באור מזהיר מופיע, קהל של נשמות ומלאכים, נשמה קדושה הם מוליכים. מסבירים את שליחותה למטה, ירידה לצורך עלייה, משביעים ומחזקים והיא נרעדת, עוצמת עיניה נשמה יורדת, וכשמגיעה לגוף זועקת שאתה אומר שהחזרת בי נשמתי, התבונן ויזכר בתפקידי בשליחותי. כשאתה אומר נשמה שנתת בי, התבונן ויזכר בשליחותי בתפקידי. חשוב עליי, שמור עליי, רחם עליי. בתוך גוף קטן היא מתלבשת, בעולה לפעות נקי מחטא, מביטה היא בעולם שואלת, פועלת והזמן דוחק, חולפות שנים ומלחמתה היא קשת, יהודי איננו מתייאש. לא פשוט בקרב להילחם כך, אך בנשמה יוקדת אש, שכואב לה היא זועקת שאתה אומר שהחזרת בי נשמתי, התבונן ויזכר בתפקידי בשליחותי. כשאתה אומר נשמה שנתת בי, התבונן ויזכר בשליחותי בתפקידי. חשוב עליי, שמור עליי, רחם עליי. כשאתה אומר שהחזרת בי ויתבונן ויזכר בתפקידי בשליחותי. כשאתה אומר נשמה שנתת בי, יתבונן ויזכר בשליחותי בתפקידי. חשוב עליי, שמור עליי, רחם עליי. חשוב עליי, שמור עליי, רחם עליי.